שהשיעור יהיה לעילוי נשמת אחד ומיוחד, הרב שמואל בן שפרה, רוח השם תניחנו בגן עדן. אלפי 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 ורבבות של ילדים, של תלמידים, שהוא רשם תלמודי תורה, ישיבות. לצערנו הוא לא זכה להשאיר זרע קודש של קיימה, אבל כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו. כן, כאילו ילדו. זה הוא זכה וזיכה בזכות הרבים הגדולה תעמוד לו. אני, מי שהייתי ילד, אני זוכר את השם שאבא היה אומר הרבה פעמים, תפנה לרב שמואל כהן מהפעילים, הוא יעזור לך להיכנס לישיבה. הוא ייעץ לך איזה ישיבה מתאימה לך. תפנה אליו, תגיד לו, אני שלחתי אותך. עשרות בשנים. כל גדולי ישראל סמכו עליו בעניין הזה של הרישום, והיה מוסר נפשו. לא היה מתעצל. כל פנייה שהייתה באה אליו, היה יורד לעומק ובודק, ומתאמץ לסייע לאותו הילד. לצערנו נקטף מהעולם הזה. היא רצון שזכות גם השיעור שלנו יהיה לזכותו, ושקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויאמר די לכל צרותינו, ונזכה כבר לגאולה השלמה. כמו כן עילוי נשמת שלמה זלמן בן ינטה ואבנט שמעון בת בוסנה, ולזיווג הגון ישראל בן מנתמר, זיווג הגון במהרה. נשמת ראובן בן חנה, יוסף בן טובה. דיברנו זיווה זילפה בת שרה. אנחנו נמצאים בסמוך ונראה לט"ו בשבט. כן? כבר מחר בלילה כולם נוהגים לשבת ולהביא פירות מכל הסוגים והמינים, פירות שהשתפכה בהם ארץ ישראל, פירות שהשתפכה בהם טורקיה, השתפכה בהם סין. זה... מה? חצי מהפירות היבשים שאתה אוכל מגיע מסין. בכל אופן, צריך לשים לב לנקודה אחת, כמו שאתה מאיר, הברכה על הפירות המסוכרים למיניהם. יש את הפירות המסוכרים כמו דובדבן, תפוז, כל הסוגים כבר יש היום, כולם פחות או יותר באותו טעם, רק צבעים שונים, הם קצת שיחקו עם הטעם לפה ולשם. איך זה נהיה? איך כולם כמעט אותו טעם? זה מגיע, מייבשים אותו בחוץ לארץ עד שהוא נהיה כמו עץ. שמים לו חומר שנקרא CO2. מה? כלום. עץ, בלי טעם, בלי ריח. כשזה מגיע לארץ, זה כדי שלא יתקלקל בדרך. כשזה מגיע לארץ, מוסיפים לו סוכרים וצבעי מאכל, עושים אותו גם יפה יותר, וגם שיהיה לו טעם. אם כן, דינו כמו סוכריה, והברכה שלו שהכל. אבל בדיעבד, מי שברך על זה עץ או אדמה, בחלוקה של הברכות, בדיעבד יצא ידי חובה, אבל מן הראוי לשים לב לזה, אבא היה מאיר על זה כל שנה. זה כשאבא היה איתנו היה המצב כך, היום המצב עוד יותר גרוע מבחינת הדברים האלה, מביאים מאוד מקומות, זה דברים שיושבים במחסנים תקופות ארוכות, כדי שלא יתקלקלו, הם עושים את זה בצורה הזו. אם אדם ייבש בבית שלו, הוא יודע לייבש ולקח ועשה בננה מיובשת או משהו אצלו בבית, שם ודאי שהברכה תישאר ברכת בורא פרי האדמה או בורא פרי העץ, תלוי את מה הוא ייבש. אבל זה הערה שיש לנו בנושא הזה כל שנה. כמובן כל הדברים הנגועים בתולעים, כדוגמת תמרים, תאנים. תמר? תלוי איפה קנית. יש סחורה. יש, לא ישן, לא מחייב שזה ישן.
יחסון, תלוי ביחסון. אם קנית ממקום שלא יחסן כמו שצריך, מאוד נגוע. התמר צריך לבדוק אותו, להסתכל שהוא לא מטולה, יש בו נגיעות, גם במשמיש יש נגיעות, שלא נדבר על התאנים, בתאנים בכלל, אני, תשאל אותי, לא, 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 תאנה מיובשת, תשאל אותי איך בודקים אותה, אין לי מושג, אני פעם מישהו הצליח להראות לי תולעת בתוך התאנה. כן, אבל לקח לו זמן, כי זה נראה אותו דבר, כמו כל הגרעינים של התאנה. אני ניסיתי כמה פעמים להסתכל, זה קשה בעין, קשה מאוד בעין להסתכל טוב ולהגיע למצב. תאנה לא מיובשת, שאתה פושב אותה, אם היא מטולעת, מה לא אתה קורא? טוב, אני לא התנסיתי בתאנים חיות, לא יודע מה להגיד לך, אבל צריך להיזהר בזה שלא נבוא להדר במנהג ולזלזל ולקבל עונשים של מלכויות על כל תולה ותולה, חמש מלכויות, צריך לשים לב בזה. מי שיכול לקחת דברים שהשתפכה בהם ארץ ישראל מארץ ישראל, הכי טוב שיש. אבל זה קצת קשה. אני אסביר לך למה זה קצת קשה. הלחם שאנחנו אוכלים זה חיטה מחוץ לארץ, זה לא חיטה של ישראל. המצות, אם תיקח מצה, מצה היא מקמח של ארץ ישראל. בסעורה, בבירה, אני לא יודע איפה, איך זה עובד, מאיפה הם לוקחים, אבל בחיטה, אמרו לי כמה, זה חיטה של ארץ ישראל, מתאימה למצות, פסטות וכדומה, ללחם היא לא כל כך טובה. אמר לי פעם שרבני, שהוא נשאר לו קמח, רצה להשתמש בו, אמר, זה לא יצא טוב, זה לא... קמח של ארץ ישראל, של המצות, לא כל כך מתאים לדברים אחרים. טוב, תיקח מצה, זה השתפכה בהם ארץ ישראל. או... אם יש לך להשיג ענבים, יש עדיין ענבים של ענבי טלי גם כן מארץ ישראל, לא ענבים של חוץ לארץ, ענבים של חוץ לארץ זה חוץ לארץ. יש אפילו להשיג ענבים של... כן, כן, זה... היום הם יודעים לגדל בצורה שעדיין יש על העץ. מישהו אמר לי שהוא היה בקרם של ענבי טלי. כל מה שיש כאן, 30 שקל, זה... לא, זה חוץ לארץ, בשקיות האלה זה חוץ לארץ. זה, הרוב זה חוץ לארץ. טוב, נחזור להלכות שבת. היום נדבר על דבר שמאוד מאוד מצוי לכולנו מדי שבת בשבתו. אומר מרן, סימן שנחת, סעיף כף זין. עצמות שרועים לכלבים וקליפים שרועים למאכל בהמה ופירורים שאין בהם כזית, מותר להעבירם מעל השולחן. אבל אם אין הקליפים ראויים למאכל בהמה, אסור לטלטלם, אלא מנער את הטבלה והם נופלים. ואם יש פת על השולחן, מותר להגביע הטבלה ולטלטלה, עם הקליפים שאינם מאכל בהמה, שהם בטלים אגב הפת. ואם היה צריך למקום השולחן, אפילו אין עליה, אלה דברים שאינם ראויים למאכל בהמה, מותר להגביע ולטלטלם. המשנה במסכת שבת, בקוף ממג עמוד א', מביאה לנו שם, בית שמי אומרים, מעבירים מעל השולחן עצמות וקליפין, ובית יעל אומרים, מסלק את הטבלה כולה ומנערה. מסביר השיב את המשנה ואומר, מה זה מעבירים מעל השולחן עצמות וקליפין? מעבירים בידיים, לוקחים עצמות קשים, שאינם ראויים לאכילת הכלב. כלב, הוא לוקח עצם, כשיש בה איזה לחלוכית, שיש בה משהו. מתי הוא זורק אותה, את העצם הזו? שהיא נהיית לי, יבשה לגמרי, כבר אין לו עניין בה, הוא כבר נגס ולקח את כל מה שהוא יכול, שים לב את הצדדים, בדרך כלל הוא מצליח, את האמצע, גם הכלב זורק, אין לו עניין בזה, נכון? או יש גם קליפות. לא כל הקליפות אותו דבר. מה שהמשנה כאן מדברת, אנחנו מדברים על קליפות כגון קליפות של אגוזים. קליפות של שקדים. אגוזים, קח אגוז מלך, תפתח אותו, תביא את הקליפה לכל הבעלי חיים שאתה רוצה, אף בעל חי לא נוגע בזה, זה עץ. אין לו מה לעשות עם הקליפות של האגוז, או עם הקליפות של השקד, וכן קליפות של ביצים גם כן. אף בעל חי לא אוכל את זה. ביצים, רק ביצים זה בעל תאנה, כן אוכל.
לא אוכלים את זה, אלא תוכנים את זה ומוסיפים את זה בתוך התערובת, מערבבים את זה בתוך התערובת כדי שיהיה להם יותר סידן לתרנגולים. לוקחים קליפות. לא, הבנתי שבאתי הענה עצמה, אוכל את הקליפה. יכול להיות, לא בדקתי. בכל אופן, היא לא מצויה בינינו. אנחנו מדברים, אנחנו נראה לכמן, שכל מה שאנחנו אומרים שראוי לאוף או בהמה, הכוונה היא כשמצוי בינינו. אם לא מצוי בינינו, אין על מה לדבר. הבת יענה, כמו שאתה אמרת, גם אם היא אוכלת את הביצים, אני לא בקיא בעולם החי עד כדי כך, אבל היא לא מצויה בינינו. מה תגיד, התרנגולים כן יש? יש לך בכל שכונה איזה אחד שמגדל תרנגולים. תקרא לזה מצוי. עדיין, אף אחד לא נותן לתרנגול או לתרנגולת את הקליפת ביצה כמו שהיא. צריך לטחון אותה דק דק ולערבב אותה בתוך האוכל שהיא לא תרגיש שהיא אוכלת את הקליפות ביצים, ואז זה מחזק להם את הסידן. עושים את זה כמו קמח ממש ומערבבים את זה בתוך הדוחן שלהם ונותנים לעוף לאכול. זה לא ייקרה שראוי לאכילה. זה משהו אחר, לרסק וכולי, זה לא נקרא ראוי לאכילה. בכל אופן, בית שמאי אומרים, מותר לטלטל את זה בידיים. לעומתם, בית הלל אומרים, תרים את כל השולחן ותנער בצד. זה המשנה. שם, בגמרא, אומר, אמר רב נחמן, אנו אין לנו, אלא בית שמאי כרבי יהודה, ובית הלל כרבי שמעון. רבי שמעון סובר שאין מוקצה אלא דבר שכל דבר שראוי לבעלי חיים לא נחשב מוקצה, אלא אם כן זה לא ראוי לבעלי חיים. אם כן, יוצא שמה שאמרנו במשנה, בית שמאי מתירים לטלטל עצמות וקליפין, הכוונה היא על בית הלל. ומה שאמרנו שבית הלל אומרים לסייק את הטבלה, זה בית שמאי. אם כן, יוצא לנו שמה שכתוב במשנה, בית שמאי, בית הלל, מוחלפת השיטה, צריך לכתוב בית הלל במקום בית שמאי, וכך זה מסתדר גם להלכה. שואלים שם בתוספות, איך אתה רש"י אומר שמדובר במשנה בעצמות קשות שלא ראויות למאכל בהמה, קליפות של אגוזים שלא ראויים למאכל בהמה? הרי גם רבי שמעון מודה בדבר שלא ראוי למאכל בהמה, שיש בו דין מוקצה. מתי אנחנו אומרים שאין בו דין מוקצה? שראוי למאכל בהמה, אפילו כלשהי, שם רבי שמעון אומר, זה לא נקרא מוקצה. אבל אם זה לא ראוי, גם רבי שמעון מודה שזה יהיה מוקצה, לכן חולקים התוספות ואומרים שאותם העצמות שנאמר במשנה, לפי שיטת רבי שמעון, זה עצמות שיש בהם איזה לחלוכית. או קליפות של פירות, קליפות של ירקות, שראויות למאכל בהמה. אתה עכשיו תביא לבהמה כל מיני פירות וירקות, הכל הם אוכלים. פעם ראיתי עז, נותנים לו מלפפון, נותנים לו אבטיח, נותנים לו, הוא לא בורר, אוכל מהכל, אין לו שום בעיה. זה כשיש לך את הבהמות והחיות שרגילות לאכול, בזה אין לנו בעיה. נראה לכמן מה ההגדרה של בעלי חיים. אמת, אמת. בזמנם כל אחד היה מגדל בעלי חיים. אחד בחצר שלו היה לו תרנגולים, לשני היה פרות. זה נותן לו ביצים והוא נותן לו חלב. כך היה בזמנם. לא כמונו שאנחנו מפונקים ונותנים כסף לכל אחד. אבל במציאות היה הרבה חיות ובהמות. למעשה זה לכמן בסעיף כפתט ההגדרה. מה זה כל שראוי לחיה ולבהמה שמצויה בינינו? חכם בן ציון מחמיר ואומר, כאן קרוב. אל תגיד לי מצוי ברמות, מצוי במלכה, רצוי. בינינו, פה הרבה, לפי זה, כאן בשכונה, איזה בעלי חיים יש? חתולים? ציפורים? ציפורים, יונים? יש כאן גם טוקים תגיד? דגים? יש איזה עז דעת הרצפון שם. זה לא נקרא מצוי. זה, הנה, אתה יודע, אחד.
אנחנו מדברים דברים, אולי כלבים גם כן נקרא מצוי בינינו. לפי דעת סבא, הכוונה מצוי בכל תחום שאפשר ללכת, דיינו בכל תחום העיר. כל מקום שאפשר ללכת אליו, הוא מביא שכך דעת גם הרב בן ישחי, שכל מקום שאפשר ללכת, הוא מדייק בבן ישחי בפרשת שנה שנייה, פרשת מקץ, שכל מקום שאפשר ללכת זה נקרא ראוי לבעלי חיים, זה נקרא מצוי בינינו. אבל אתה אמרת גן החיות. גן החיות זה לא נקרא מצוי בינינו. יש שם אמנם את כל החיות למיניהם, אבל זה נקרא דבר, זה חיה מיוחדת. איפה ראית אריה חוץ משם? רק שם, רק בגני חיות, תראה אריה, תראה נמר, תראה פיל. אז כל אותם החיות המשונות, שהן מה שנקרא אצל בני אדם, בני אדם לא רגילים לגדל אותם, בזה זה לא יחשב מצויים בינינו. אני מסכים איתך שפה בתוך העיר לא תמצא כבשים, פרות וכדומה. נדיר, זה לא נקרא מצוי בינינו. אבל אם אתה גר במושב, שם במושב יש לך בשפע גדול גם עוד סוגי בעלי חיים יותר מאשר כאן בתוך העיר. זה משנה לנו את ההלכה. אם זה מצוי, לא צריך שיהיה לך. אם זה לא מצוי, צריך שיהיה לך את הבעל חי הזה כדי להתיר שזה לא ייקרא מוקצה. לא, לא צריך. אני רגע בכלל. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. מה שאנחנו אומרים, ראוי למאכל בעלי חיים, לא הכוונה שאני אלך ויתן להם לאכול. למה? יש לנו הלכה אחרת. כל חייו העוף שאין מזונותיו עליך, אסור להאכיל. אני מגיע אליך לבית, יש לך בעל חי. אני אסור לי לבוא לתת אוכל לבעל חי. אלא אם כן, אתה מינית אותי לדאוג לבעל חי הזה. אתה אומר לי, תשמע, אני לא מספיק לטפל בבעלי חיים, תבוא אתה, תיתן להם לאכול. או אני יוצא לחופשה, אתה תבוא לבית שלי, תיתן לבעלי חיים אוכל לאכול שלא יהיו רעבים. אז אני, גם שם כבר יהיה לי מותר, גם בשבת, אפילו שהם לא שלי. אבל סתם בעל חי שאין מזונותיו עליי, אסור לי לתת לו לאכול. השבת, אנחנו נמצאים בשבת שירה. נהגו בעניין פרשת המן, אנחנו קראנו היום, שהסגולה הידועה, שרבי מנחם מנדל מרימינוב, לקרוא פרשת המן שניים מקרא ואחד תרגום, ביום שלישי, פרשת בשלח. מה קראנו שם? שהיה מעם ישראל שהלכו והשאירו בחוץ מיום שישי, כדי לבוא ולומר, הנה, ירד מן, גם בשבת, כדי שמשה רבנו, מה שנקרא, יצא שקרן. הם רצו להכפיש אותו, ושם באו היונים, ואכלו את המן הזה. לא נשאר מהמן הזה שום דבר, ואותם דתן ואבירם לא הצליחו לעשות שום הסתה נגד משה בעניין הזה. האשכנזים נוהגים לתת לציפורים וליונים, זרעונים בשבת הזו. מתי תיתן להם את זה? מיום שישי. למה? זה ציפורים של הפקר. אתה לא יכול לתת להם זרעונים. אם יש לך בבית, אתה מגדל בבית יונים, אתה מגדל בבית טוקי וכדומה, אתה רוצה לתת לו זרעונים, תיתן לו, אין לי בעיה. אבל בחוץ, תשים ערב שבת. אני אמרתי פעם אחת, יכול להיות שזה גם אולי יהיה קצת אמיתי. מתי דתן ואבירם שמו את המן? יום שישי, הם לא שמו את זה בשבת, לא הוציאו מרשות לרשות, אלא מה? מיום שישי הם שמו, גם אנחנו, מי שרוצה לשים את הזרעונים, הילדה חוזרת מהגן, מלמדים אותה בקו הקולי, הגננת אומרת לקחת זרעונים ולשים ליונים, או יש גנים, אפילו הביאו ערכה, שמו בגן שכל אחד ייקח ערכה והילדה תשים בשבת, שלא תשים בשבת, שהיא תשים את זה ביום חול, זה העדיפות. תקרא את הפסוק. הם היו ידועים כבעייתיים. הם עשו כמה בעיות. דתן ואבירם זה עד כדי כך שואלים איך הם לא מתו במכת חושך.
הרי כשמשה ברח ממצרים, מי היה המלשנים? הלאורגני אתה אומר, כמו שהרגת את המצרי? נתן ואבירם, אומרים למשה רבנו, בפרשת שמות, שם, הם אומרים למשה רבנו, שהוא רואה איש עברי, אומר לו, רשע, למה תכה רעך? אומר לו שם, הלאורגני אתה אומר, הרי איך הוא הרג את הגוי? אמר שם המפורש והרג אותו. אבל הם ראו, הם ידעו את הכוח של משה רבנו שהוא הרג בפה. ולכן הם אומרים לו, לאורגני אתה אומר, מה גם אותי? אמר משה, אכן הודע הדבר, הבין עם מי יש לו עסק, ברח, ואם לא היה נעשה לו נס, לא היה מספיק לברוח. ידוע המדרש והכל. בכל אופן, כבר שם הם היו לא בסדר. ולאורך כל הדרך, עד פרשת קורח, כל פעם אנחנו נתקלים בהם, בדתן ואבירם, כל פעם במשהו אחר. זה, אז גם בעניין הזה של המן, הם באו להיות נגד משה רבנו. שמאלנים. אסור לדבר עליהם עד כדי כך. עד כדי כך אסור. השמאלנים הרבה יותר גרועים. זה אסור להגיד על דתם אבירם עד כדי כך. אתה רואה שהם האמינו שיצאו ממצרים. מה? אתה רואה שהם האמינו שיצאו ממצרים. אם היו שמאלנים, היו אומרים, תצאו להישאר במצרים. פרעה צדיק, משה הפוך. היו ברגלים, מה? לא, אם הם היו שמאלנים, מה הם היו אומרים? איפה צריך להישאר? במצרים. לא צריכים לצאת. מה, פרעה הוא בסדר, זה... משה הבעיה, לא? ככה המוח שלהם עובד הפוך. אז אתה רואה שהם האמינו. ובזכות זה אומרים המפרשים שבזכות זה שהם האמינו ביציאת מצרים, הם לא נהרגו במכת חושך. מכת חושך נהרגו אלה שלא האמינו ביציאת מצרים. בפסוק י"ט אומר, ויאמר משה אליהם, אל יוציאו ממנו עד בוקר, ולא שמעו אל משה, ותראו אנשים ממנו עד בוקר, והרם תולעים ועיבד, וקצף עליהם שם משה. זה ביום רגיל. אחרי זה זה ממשיך, ואחרי זה אומר להם, אל תיקחו בשבת, אבל כאן הוא אומר להם, ולפני כן הם גם עשו את הבעיה. למה כאן צועקים רק בשבת, אבל גם ביום חול הם עשו את הבעיה? עד מתי מענתם הבעיה? ביום חול זה לא היה רק הם. ביום חול זה כל מי שלא הייתה לו אמונה השאיר. לא מובא שזה רק דתן ואבירם. ביום חול, כל מי שהשאיר, כל מי שלא הייתה לו אמונה, אומר, מה נאכל מחר? בוא נשמור למחר. לא נאכל את המן היום, נשמור למחר. כל מי שעשה כך, הגיעו התולעים. דתן ואבירם באו, הם עשו, יש הבדל, בין לשמור בבית שלך, כי אתה לא כל כך מאמין ב-100% בקבורי עולם, לבין ללכת ולשים בחוץ כדי להכפיש את משה רבנו. כשאתה לא מאמין בבורי עולם, זה בעיה שלך באמונה. ללכת ולהכפיש את משה רבנו, זה לבוא ולעשות בקום ועשה, לרדוף את מנהיג עם ישראל. ולכן אתה רואה שהעניין שם יותר חזק ו... עד מתי מהנתם, זה הרבה יותר חזק מאשר קודם. טוב, נחזור להלכות שבת. עריף, הראש, ארן והרמב״ם פוסקים לנו מה זה עצמות וקליפים. עצמות וקליפים שראויים למאכל בהמה. אם הם ראויים למאכל בהמה, מותר לטלטל אותם. אין בהם דין מוקצה. לא צריך שישאר הרבה בשר על גבי העצם. אפילו אם נשאר רק קצת. לא כולם יודעים לאכול את העוף עד תומו. בדרך כלל, בעוף, יש כאלה, נשאר קצת פה, קצת שם. זה ראוי למאכל בהמה או לא? כן. זה ראוי. יותר מזה, בדרך כלל עצמות של העוף, הצדדים רך, גם זה, הכלב, נוגס את זה ואוכל את זה, הוא נהנה מזה. זה גם כן... יקרה ראוי למאכל בהמה. אולי אדם שיש לו עצם של בהמה, שלא היה בה אפילו מח, כלום, יבשה מאוד, קשה כמו אבן,
שם זה לא ראוי למאכל בהמה. ולא נשאר על זה אפילו לא חתיכת בשר קטנה. כי אם נשאר חתיכת בשר קטנה, אז עוד פעם, זה כן ראוי למאכל בהמה. או קליפות, כמו שאמרנו, רוב הפירות והירקות, הקליפות ראויים למאכל בעלי חיים, למעט קליפות אגוזים, שקדים וכדומה, שבהם הם לא ראויים למאכל בעלי חיים. שאלה היא לגבי, יש לי גרעיני אבטיח, אני מפצח גרעיני אבטיח. יש לי גרעיני חמנייה, אני מפצח גרעיני חמנייה. יש לי גרעיני דלעת, אני מפצח גרעיני דלעת. או פיסטוקים. כל אותם הקליפות, מדין קליפות, הם לא ראויים לבעלי חיים. אף בעל חי לא אוכל את הקליפות, לא של הגרעינים ולא של הפיסטוק. אבל, באותם הדברים, כל אותם הדברים שעכשיו הזכרתי, זה דברים שעוברים כליה. לוקחים ומפזרים עליהם קמח, או קמח תפוחי אדמה, או קמח חיטה, ומלח, וקולים את הגרעינים, קולים את הבוטנים, קולים את הפיסטוקים וכדומה. עכשיו, שם נשאר מעט מלח, גם אחרי שאני מפצח את הגרעין, נשאר מעט מלח על גבי הקליפה. גם בפיסטוק, גם בגרעינים למיניהם. עכשיו, שם, אם תבוא ותאמר לי שבעלי חיים לוקחים ומוצצים את המלח, הם אוהבים את המלח, הם מוצצים את זה, בזה זה יקרה, ראוי למאכל בהמה. אפילו שאת הקליפה עצמה הם לא יאכלו, אבל את המלח שעליה הם כן לוקחים, הם כן נוגסים, בזה זה יקרה ראוי למאכל בהמה. מה רצית להגיד לנו רב גוליאן? שבגלל המלח הם כן מוצצים את זה. כן. היו מחכים לי שאני אתחיל לפצח גרעינים. הקליפות היו אוכלים עד תום. אוכלים לגמרי? אוכלים לגמרי. למה? בגלל המלח? לא יודע, היו אוכלים את זה. כי בדרך כלל, בדרך כלל אתה רואה שהטוקי מפצח את הגרעין וזורק את הקליפה. זורק את הקליפה, אבל התרנגולים שלי היו אוכלים? טוב. אולי בגלל המלח. אולי בגלל המלח. לא, עדיין נשאר קצת מלח. מליחות מסוים עדיין נשאר. השתבשו. לא? והיונים גם? גם היונים. זה... היה אומרים שזה בגלל המלח. ככה מביא הרב רצבי בשולחן ערוך המקוצר. שבגלל המלח שעליו זה נשאר ולא הופך להיות מדין של מוקצה. הראש בתשובה מביא דין נוסף. אומר... שאפילו דבר שלא ראוי לאכילה של בהמה וחיה. אמרנו עצמות יבשות של בהמה. עצם קשה. קליפות של אגוזים. קליפות של... פיסטוק. לא, פיסטוק יש לו מלח. לאגוז אין מלח. מלח. יש הבדל. למה? יש אגוז ואין בו מלח. האגוז מלח שאתה לוקח, הפשוט, הוא לא קלוי. לא, אני מדבר... מלח אתה... מלח. הקליפה עצמה אין בה כלום. הקליפה עצמה היא כמו עץ. לא, היום יש כאלה מוכרים. זה עושים, זה משהו אחר, לוקחים את הפרי וקולים אותו, אבל אתה לא מקבל אותו עם הקליפה שלו קלוי, הקליפה אף פעם לא תהיה עם מלח, נכון? זה בינתיים היום, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, כרגע הקליפה לא ראויה לכלום, ולכן זה מוקצה, אומר הראש בתשובה, אתה יודע איך תפנה את זה? תרים את כל השולחן, את כל הטבלה, ותנער את זה... בצד. למה? אומר, אגב הפת שיש על השולחן, יש לך, נשאר לך חתיכת לחם, כזית לחם. מה יותר חשוב? הלחם או אותם הקליפות? הלחם. ולכן, אגב הלחם, כל אותם הקליפות מתבטלים ללחם ומותר לטלטל. זה בזמנם שהיו מזיזים, השולחן היה דבר נייד. היום אי אפשר להרים את השולחן, אבל היום יש לנו משהו אחר. היום אתה לוקח את כל המפה כולה. אתה מרים את כל המפה ומנער אותה. אני לא מדבר על המפה חד פעמית. אפילו מפה קבועה. אתה רוצה עכשיו לנער אותה מהקליפות והכל בתוך ההשפעה. אתה יכול להרים אם יש שם לחם ולנער ולהשאיר אחר כך את הלחם אצלך.
אם יש לך את המפה החד פעמית, ההלכה הזו כמעט מתייתרת. למה? תמיד כשזורקים את המפה החד פעמית, אני לא אגיד תמיד, נגיד כמעט תמיד. אני לא רוצה לבוא בהכללה גורפת לגמרי, אבל אף אחד לא לוקח את הצלחת חומוס. שמתי עכשיו צלחת חומוס בצלחת חד פעמי. נשאר בה קצת, לא הרבה. אני זורק אותה להפך לפני שאני זורק את זה. אז יכול להיות שזה לא טוב, חכה. או שאר סלטים שנשאר קצת. אם נשאר הרבה, דרך בני אדם מחזירים לקערה הגדולה, לקופסה של הסלט. אבל אם נשאר קצת, נשאר קצת, מה עושים? זורקים. עכשיו, שם יש לך פירות, ירקות, יש לך מכל הסוגים וכל המינים, נכון? זה ודאי שכל המוקצה בטל, אגב, אותם הדברים שכן ראויים לאכילה, כמו שאמרנו שבטל אגב הפת, גם פה יהיה בטל אגב אותם דברים. כן, אני אומר, ודאי שזה ראוי למאכל בהמה, כל שכן, שאם זה ראוי למאכל אדם, שזה לא יהפוך. זה בטל, אגב. אפילו שברגע שאתה זורק את זה לפח, באותו רגע זה הופך להיות מוקצה. כי אף אחד לא יוצא מתוך הפח אוכל ויוכל. אין דבר כזה. אנחנו היום בדור מפונק, אפילו העניים הגדולים ביותר לא מוציאים אוכל מתוך הפח. לפני שזורקים לפח, הוא ייקח מהשולחן שעריות. אבל אחרי ששמתי את המפה בפח, אף אחד לא יבוא ויחטט ויוכל. וגם אם תמצא לי אדם משונה כזה, זה חד בדרה, זה ודאי שזה הופך להיות, ברגע זרקת את זה לפח, זה הופך להיות מוקצה. אבל לכן אמרתי, היום עם המפה חד פעמית, ברוב ככל המקרים, מותר להרים את כולה. עכשיו, מביא הבית יוסף ואומר שיכול להיות שלפי דברי ספר מצוות גדול, הסמג, יהיה אסור להגביע את השולחן כולו, או בימינו להגביע את המפה החד פעמית. הוא אומר, כל מה שתראו לנער את השולחן, או המפה והעצמות, או קליפי האגוזים, זה כמו מי שוכח מעות על גבי הקר, שמנער את הקר, וזה נופל ממנו. אבל שמה הוא צריך את מקום השולחן. ויפלו לבד. להרים בידיים יהיה אסור. אותו דבר גם פה. לכאורה הסמג חולק על הראש. אבל אומר הבית יוסף שיכול להיות שהסמג דיבר כשאין, שזה לא מתבטל אגב הלחם. אז בזה רק לנער את השולחן בלי להרים אותו. אבל הראש מדבר כשנשאר לחם וזה בטל אגב הלחם. בכל אופן, להלכה פסק לנו מרן כדברי הראש בתשובה, שיכול לנער את הטבלה והם נופלים, כמו שהוא אמר בדעת הסמג בתירוץ שלו, ואם יש פתע השולחן, מותר להגביע ולטלטלה, תיקח את זה לאיפה שאתה רוצה, ושם תזרוק את זה. זו הנקודה שיש לנו אפשרות היום עם המפה החד פעמית, או כמו שאמרנו, לאו דווקא המפה החד פעמית, גם מפה רגילה, יש אליה לכלוך, אני מרים בצורה הזו, וזורק לפח ההשפעה, ומותר. למה? כיוון שתמיד יש עליו עוד דברים שרואים או למאכל, כמו פת וכדומה, שזה לא מתבטל אגבם. בדבר הזה שהתארנו, אם זה רק מאכל בהמה, זה לא יועיל. אתה רואה שמרן אומר, אם יש פת על השולחן, מרן לא אומר אם יש שם מה שראוי למאכל בהמה. בזה, כדי שיתבטל השאר הדברים, צריך שיהיה משהו יותר חשוב. יש שכתבו, ספר נתיבי חיים, הביא שאפילו פת לא מספיק פרוסה אחת של לחם. צריך חתיכה חשובה שתהיה כדי שיתבטל אגבה. החתם סופר מסיק מהתשובה הזו של הראש, יש גם עוד ראש במסכת ביצה, ששם דנים מהתשובה של מהראש בתשובה אפשר לומר שגם אם הנחתי את הלחם אחר כך, הכל מתבטל בגלל הלחם שהנחתי אחר כך. אבל הראש במסכת ביצה שם כותב שזורק את הקליפות לתוך הסל של הלחם. משהו שצריך שהלחם יהיה שם קודם.
כי אם לא, זה כבר נהיה בסיס דבר האסור, ואיך אתה תבוא תשים לחם ויהיה מותר להזיז. הרי כל מה שאמרנו שמותר לשים כיכר או תינוק, זה דווקא באמת, ולא בכל מוקצה. בכל אופן, למרות שמגן אבם נוטה אולי קצת להקל בזה, שאפילו שהניח אחר כך, גם המשנה ברורה מביא שיכול להיות שאפשר להקל בזה, בכל אופן, אנחנו מדברים בלכתחילה. אומר החתם סופר, מה תעשה לכתחילה? אתה יודע שאתה הולך עכשיו לזרוק פה קליפות של אגוזים וכדומה? שים שם חתיכת לחם חשובה, כדי שאחר כך תוכל לטלטל את אותם הקליפות. מה הבעיה? תיקח כלי חד פעמי היום, והוא לא עובר להיות מוקצה, למה הוא ראוי לזריקה, והיא לא כלי מיחל, לא הכי קל. אין ביטול כלי מיחנו, אבל מוקצה הוא מוקצה. אם זה גרעינים, אם זה קליפות של אגוזים. אני לא מדבר על גרעיני אבטיח. זה אמרנו שבזה יותר קל להקל. כיוון שיש בעלי חיים שזה ראוי בשבילהם, תרים את זה ותזרוק את זה כמו שהוא. אין בעיה. אבל קליפות אגוזים, מה תעשה? בדרך כלל, אף פעם זה לא רק קליפות אגוזים, אבל בסדר. אני עכשיו שואל על קליפות אגוזים. אני אוהב אגוזים מאוד. רוצה לאכול רק אגוזים. מה אני אעשה? אומר לך חתם סופר, שים חתיכת לחם. זה צריך שיהיה אבל חתיכה, צריך שיהיה, צריך, לא, זה עוד נקודה, רגע, זה נראה את זה עוד מעט, זה עוד נקודה. עכשיו, החתיכת לחם הזו, כמו שראינו, צריך שתהיה קצת חשובה. היום, בימינו, הרבה מה עושים? הם רוצים לפצח גרעינים, הם לוקחים, שמים 2-3 שקדים, או 2-3 קשיו בתוך הקליפות, לפני ששמים את הקליפות, ובצלחת, כדי שיוכלו לטלטל. אבל שם, אף אחד לא לוקח, לא תשקד, ולא תקשיו מתוך אותה צלחת. לא רק זורק, זה נמאס. אני עכשיו מפצח ביחד איתך גרעינים, אנחנו יושבים 2-3 אנשים, את הקליפות אנחנו שמים בתוך הצלחת. יש שם למטה שקד. מישהו מהשלושה ייגע בזה? אולי אם הוא פיצח לבד, אולי, וגם זה, ברוב המקרים, הוא יזרוק ולא ייקח. אז מה הועלת ששמת שם את השקד הזה? נכון שיש בזה אולי הגדרה של ראוי למאכל בהמה, אבל לפי מה שאומרים אותם, נתיבי חיים צריך חתיכת לחם חשוב, זה לא יעזור ששמת שם את השניים, שלושה חתיכות האלה של השקד או קשיו. מביא הרב משה לוי במנוחת אהבה של ההלכה, לא חייב, אם אתה מפצח גרעינים וכדומה, לא חייב לשים את השקדים האלה, אם אתה רוצה תשים, זה חומרה. כיוון שהם רואים לבעלי חיים, הגרעינים, לא קליפות אגוזים, שקדים וכדומה, שהם בהם טעם, אבל הקליפות של הגרעינים, בגלל שהם עוברים כליה, הם ראויים. אמר לנו מקודם דוד גוליאן, אומר, היה לו את התרנגולים שלו, אומר, הוא היה מפצח גרעינים, הם ישר היו באים ואוכלים את כל הקליפות, לא משאירים כלום. אומר, גם יונים וגם תרנגולים, אוכלים את הקליפות. בגרעיני דלעת כן. בגרעינים שחורים וגרעיני אבטיח פחות. זה יותר קליפות, יותר קשות. למרות שראיתי גם בזה. אני ראיתי בן אדם שלועס, הוא לא מפצח. הוא לוקח גרעינים ולועס אותם ואוכל אותם. לא יודע מה ההנאה שלו בזה, אבל ודאי שאם זה רק קליפות הוא לא יעשה את זה. הוא עושה את זה כי יש בזה גם את הפרי. כן, אבל ללעוס רק את הקליפות, אני לא חושב שיעשה. זה לא כי זה ראוי לאכילה, כי נבלע לך. זה לא הופך את זה להיות ראוי לאכילה. מגבון, יש לנו בזה בעיה, כי אתה רוצה שיצא מים מתוך המגבון, ואז על ידי זה תנקה את השולחן. אבל אם אתה לוקח מטלית יבשה, סמרטוט יבש, ואתה איתו מנקה את השולחן, בזה גם כן יש מחלוקת האחרונים. הרב משה לוי אומר, המטלית הזו לא נקרא טלטול מן הצד. זה נקרא, זה הדרך. כל השבוע שאני רוצה לנקות את השולחן מקליפות, מה אני עושה? לוקח את המטלית הזו ואיתה אני מנקה. גם עכשיו אני מנקה עם זה, זה לא נקרא טלטול מן הצד. עוד הוא ממשיך ואומר, אם נפלו לי קליפות כאלה על הרצפה, ואני רוצה לבוא עם המטטה ולטטות,
אומר, יהיה אסור. זה כמו יד האריכתה. זה לא נקרא טלטול מן הצד. זה לא כמו שהטז אומר, שאם אתה לוקח עם הסכין ומגרד את זה, מותר. למה? עם הסכין, ביום חול אתה לא עושה כך. אתה לא אוסף עם הסכין את הקליפות, אלא איך אתה אוסף? עם המטלית. או, כמו שאמרנו, עם המטטה. יש כאלה אוספים מהשולחן עם המגב. יש מגב קטן, איתו באים ואוספים את זה. גם זה, לפי דעת הרב משה לוי, יהיה אסור. אבל הרבה מהפוסקים חולקים עליו בזה ואומרים גם מטלית או מטטה יהיה מותר. וגם הרב משה לוי בעצמו מסיים שמי שנוהג להקל אל תגער בו, כיוון שיש רמב"ן בספר המלחמות שכותב שמותר לטטות את הבית, לאסוף קליפות אגוזים ושקדים, אפילו שהדרך לטטות עם המטטה הזה, עדיין אתה רואה שזה דעת הרמב"ן שזה מותר. דעת סבא, סבא מביא את הדברים, נראה מדבריו, הוא לא כותב את זה בפירוש, אבל מביא את דברי הרמב"ן, נראה מדבריו שגם הוא סובר שהידי המטטה או המטלית יהיה מותר. חכם בן ציון, באור לציון גם כן, כותב שהידי המטלית יהיה מותר, אותו דבר גם כן יהיה לגבי המטטה, זה יקרה טלטול מן הצד, וזה טלטול מן הצד לצורך דבר המותר. אני צריך את השולחן, אני צריך את המקום של השולחן. אני לא יכול להישאר עליו לכלוך. טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, מותר. מה הוא עושה? קליפות? הוא לא, זה לא. טוב, לגבי האם השולחן לא הופך להיות בסיס דבר האסור, אז יש לנו כלל שאם זה לא היה מונח בשעת בין השמשות, זה לא נקרא בסיס דבר האסור, כיוון שבשעת בין השמשות זה היה מותר. אבל התוספות לא מסכימים עם זה, ודעת התוספות, שאם הנחתי על השולחן, זה הופך להיות בסיס דבר האסור, גם באמצע שבת. אם כן, איך עכשיו תנער את הטבלה? אלא, אומר המגן אברהם, גם לשיטת התוספות, רק כשהאיסור נמצא על גבי השולחן, זה נקרא בסיס דבר האסור. אבל אם הוצאתי את זה, או כי ניערתי את הטבלה, או דברים כאלה, לא יהיה בסיס דבר האסור. מסביר הפרי מגדים ואומר, אתה יודע למה? כמו שאין מוקצה לחצי שבת, אתה לא יכול, הבסיס הוא דרגה מתחת המוקצה. הבסיס נהיה בגלל המוקצה. הוא אומר, כמו שאין מוקצה לחצי שבת, גם בסיס לא יכול להיות לחצי שבת. אז כל עוד שזה עליו יקרה מוקצה. אבל אם זה לא עליו, זה לא יהיה בסיס. עכשיו, איך מותר לטלטל אם כן את השולחן? הביאו התוספות תירוץ של רבנו תם. רבנו תם אומר שאם אתה לא מתכוון להניח את זה למשך כל השבת כולה, אתה עכשיו בסעודה הזו יהיה את הקליפות, אחר כך אתה מזיז את זה, בזה לא יהיה בגדר של בסיס. דבר נוסף, אומר המגן אברהם, מביא עוד תירוץ, שהיות ואדם כשזורק את הקליפות, הוא לא מתכוון שיהיה דווקא פה, או דווקא פה, או דווקא שם. הוא לא רוצה דווקא את המקום, בזה זה לא הופך את זה להיות בסיס לדבר אסור. סבא בחזון עובדיה מביא דברי שלטי הגיבורים. שלטי הגיבורים כותב שכדברי רש"י. רש"י, מה אמרנו? אפילו עצמות שאינם ראויים למאכל בהמה, יהיה מותר לטלטל אותם. מביא השלטי הגיבורים שיש מנהג, אפילו עצמות שלא ראויים למאכל בהמה, מטלטלים אותם. מביא סבא את המנהג הזה, אבל הוא כותב שהיות ורוב ככל הראשונים חלקו בזה על רש"י. הבח מסביר שגם רש"י, כל מה שהוא דיבר, זה באב האמינה שבית שמאי אמרו שמותר לטלטל קליפות ועצמות, ובית הלל אסרו. אז שם זה לא סתירה עם ההלכה עם רבי שמעון. אבל בהלכה, אחרי שהפכנו ואמרנו בית הלל אומרים מותר לטלטל עצמות וקליפין, אז חייב שיסתדר עם רבי שמעון. כי קיים הלן כבית הלל וקיים הלן כרבי שמעון. אתה לא יכול להגיד סתירה בהלכה, לכן גם רש"י חוזר בו, כך אומר הבח. טוב, זה שיטה יחידה בהסבר דבר רש"י, אבל רוב הפוסקים הבינו את דבר רש"י כפשוטו, שגם עצמות יבשות מותר לטלטל אותם. אבל, אומר סבא, גם אם נאמר שזה היה מנהג מלפני מרן, מנהג ותיק מאוד, אומר היום המנהג בוודאי השתנה, במיוחד בארץ ישראל,
ובמיוחד שפה הולכים לפי מרן השולחן ערוך, ואף אחד לא נוהג בצורה הזו, לכן אומר סבא בחזון עובדיה, להלכה צריך להחמיר, ולא יטלטל עצמות שאינם ראויים בכלל. עכשיו, יש לנו דין נוסף, כל מה שנחשב מוקצה, אסור לשים אותו בתוך כלי, משום שהוא מבטל כלי מהכנו. גם הרב בן ישחי, בפרשנה שנייה, פרשת מקץ, בסעיף ת' ז', אומר, מבטל כלי מהכנו. אבל אומר סבא, מתי זה מבטל כלי מהכנו? שאני שם את זה בכלי כדי שישאר שם לכל הזמן. אבל אם אני מקלף ביצים לתוך כלי, למה קילפתי לתוך כלי? כדי לשפוך, לנער אחר כך את הקליפות האלה לתוך הפח. אומר, היות ואתה דעתך לנער את זה עוד מעט, לא נקרא מבטל כלי מהכנו. או דבר נוסף, אומר סבא, אם אני רוצה לזרוק עכשיו לתוך פח האשפה, שמתי שקית אשפה חדשה בכניסת שבת. ערב שבת, לפני שהלכתי לתפילה, לקחתי איתי את כל מה שהיה אשפה בבית. עכשיו יש שקית חדשה. מה אני רוצה לזרוק דבר ראשון לתוך הפח? קליפות אגוזים. לכאורה, הקליפות אגוזים האלה, כמו שאמרנו, מוקצה מחמת גופו. אם כן, זה יבטל כלי מהכנו. אומר סבא, לא, בזה... לא נקרא לזה מבטל כלי מהכנו, למה? הייעוד של השקית זבל הזו, מה היא? או פח ההשפעה? בשביל פסולת. זה הייעוד שלה, לא נקרא מבטל כלי מהכנו. לכן, אם נלך לפי היסוד הזה, גם אם יש לי צלחת חד פעמית, אני עכשיו רוצה בצלחת חד פעמית לשים פסולת, ולזרוק אותה כולה. תבוא תאמר, מבטל כלי מהכנו? עד עכשיו זה היה כלי ראוי לאכילה, ראוי לשימוש, עכשיו, ביטלת כלי מהכנו. אבל שם, אני זוכר שאת השאלה הזו שאלו את אבא בבית הכנסת ישועה ורחמים. היה לאבא שם שיעור קבוע כל שבת, לפניו ייבדל לחיים טובים. הרב אהרון ירחי היה מלמד שם טור בית יוסף, באותה תקופה היה הלכות שבת. ודיברו על הנושא הזה, ושם היה ויכוח גדול, האם אני רוצה לזרוק עכשיו קליפות לתוך... כוס חד פעמי, תוך צחת חד פעמי, יזרוק אותה אחר כך להשפעה. מותר או אסור? בזה היה ויכוח גדול שם, ואז אבא אמר להם, אני זוכר את זה, והייתי ילד קטן, אמר להם, זה מיועד גם לזה. זה אותו יסוד שסבא אומר לגבי השקית השפעה, גם כוס חד פעמי, צלחת חד פעמי, מותר לשים בתוכה פסולת, כשאני אחר כך זורק אותה לפח, לא ייקרה בגדר מבטל כלי מהכנו. הרב משה לוי חולק בזה, סובר שזה כן נקרא מבטל כלי מהכנו. לשיטתו, אל תזרוק את הקליפות לתוך הכוס. דבר נוסף, מביא לגבי, אני אכלתי תמר. תמר שלא נגוע, הכנסתי את כולו לפה, ואחר כך אני מוציא את הגרעין. אומר, זה טלטול חדש, שאתה מוציא את הגרעין, טלטול חדש. או, נפצח גרעינים. יש כאלה, איך מפצחים? מחזיקים את הגרעין ביד, מפצחים, והגרעין כל הזמן אצלהם ביד. שם זה לא טלטול חדש. אבל יש כאלה, הוא שם בפה, ואחר כך הוא מוציא את הקליפה. נכון? אומר הרב משה לוי, זה נקרא טלטול חדש. אומר, בזה יהיה אסור, אל תטלטל, תירק את זה. תירק את זה מהפה. סבא מביא, סליחה, הרב מאיר מזוז, במקור נאמן, חלק ב' מביא שלא נהגו בזה, ו... לזרוק את זה מהפה לשולחן, או לפח. שזורק את התמרים, מהתמרים. שהיה זורק את זה בלשונו, משם הרב משה לוי מוכיח, אבל הרב מאיר מזוז לא מסכים עם זה, את העניין הזה, הוא אומר לא לזרוק את זה בצורה הזו, לא נהגו כך. כך אומר הרב מאיר מזוז במקור נאמן חלק ב'. גם דרך הארץ, ככה לעשות. גם כבוד הבריות, זה, מי אומר את זה? יושב הרב זילבר, שוט אז נדברו, אומר את העניין הזה שגם כן מפני כבוד הבריאות שלא יירק בצורה הזו. האמת שגם הגאון רבנו זלמן, שולחן ערוך הרב, סובר שלא יוציא בידיו אלא יזרוק מהפה. גם כן, הוא מביא את זה הרב משה לוי, שולחן ערוך רבנו זלמן סובר שמי שמפצח גרעינים, לכן, אדם מה יעשה? לצאת ידי כולי אלמה, לא להסתבך. תחזיק את הגרעין ביד. תחזיק את זה ביד, אבל לפעמים זה נתקע קצת. זה בורח לך או משהו כזה. טוב, שם סדר, ודאי שאפשר. אני חושב קצת מהגרעין, מהתמר על הגרעין, הייתי
אם נשאר טיפה מהתמר על הגרעין, אין שום בעיה. כל מה שהרב משה לוי מדבר, כשמצץ את הגרעין עד הסוף. אם נשאר קצת מהפרי, נשאר מהפרי, אין שום בעיה. זה גם מצוי בזיתים, גם שם. בזית שיש לו גרעין, שלא לא הוציאו את הגרעין, גם שם יש כאלה שהוא מוצץ את, את הגרעין, לא משאיר עליו שום דבר. גם בזה זה מצוי. אומר המשנה ברורה פה, דין שאפשר להשתמש איתו הרבה מאוד בהלכות מוקצה. אומר, אם נתקבצו הרבה יחד ומאוס עליו להניחם ככה לשולחן, מותר להעבירם בידיים, דאבו ללדידי גרף של ראי. מה ההסבר לפי שיטת המשנה ברורה כאן? מה זה גרף של ראי? כל דבר שמאוס בעיניי. לא צריך להגיע למאיסות גדולה כמו קי, צועה וכדומה. מספיק שזה מאוס בעיניי. זה כל אחד לגופו, אבל לכולי אלמה, אם אני עושה פה עכשיו הרימה של גרעינים, זה דבר מאוס. אמרנו לא הגרעינים, קליפות של אגוזים. עשיתי פה הרימה של קליפות של אגוזים. לכל אדם היום זה מפריע. אולי בעבר שלא היו עד כדי כך שמבריקים כל היום את הבית וכל הזמן מנקים ולא משאירים שום דבר על השולחן. טוב, אבל היום בזמננו, לפי דברי המשנה ברורה, כל אחד כל הזמן מפנה, ברגע שזה מפריע לך, יהיה מותר לפנות. גם הרב קרליץ בחוט שני מביא לא דווקא דבר שמיוס, אלא גם כל דבר שמפריע, יהיה בהגדרה של גרף של ראי, הוא מוכיח משבת קוק כ"ד עמוד א' שם, שאלו את רב נחמיה בקערות מזון אחרי האוכל, מה לעשות איתם? אמר להם, רב ספרה, כמו שמותר לתת לגרף של ראי, גם זה מותר. קערות מזון אפשר להשוות אותם לקי? לצועה? עכשיו, יותר מזה, תגיד לי שקערות מזון, אולי יש בהם ריח רע, אולי משהו. יש לנו מסכת בצד דף כ"ה עמוד ב' לגבי כוסות. שיירי כוסות שיש בהם, אומר, גרף של ראי. גם בזה, מה שיירי כוסות זה כבר הרבה פחות, ועדיין דנים את זה כמו גרף של ראי. גם הרשב"א בשבת קמ"ג אומר שם, שזה הגדרה של גרף שראי, זה דבר שמפריע לי. או דבר נוסף, אביא מהמורדכי. המורדכי אומר לגבי נר שהדליקו בשבת, נר של חרס. קצת מאוס. אבל זה לא עד כדי כך. אז הוא אומר, מי שרוצה לפרוע את זה בתור גרף של ראי, כדאי שיחמיר. למה? שלא כל אחד יבוא ויגיד, ענינה דעתי. אבל אם באמת אני דעתי ענינה, מה משמע מדברי המורדכי? המורדכי מסיים ואומר, המחמיר לא הפסיד. אבל אני עכשיו מפריע לי, אני חולה ניקיון. הקצת הזה מפריע לי. זה בהגדרה של גרף של ראי, של מיאוס, קי וחולה? אפילו האחי, אומר לך המורדכי, שזה גם כן בהגדרה של גרף של ראי. הרב מזוז, בהערות של המשנה ברורה פה, אומר שיש לחלק בין קליפות אגוזים שהם לא מאוסים, לבין עצמות וכדומה שהם מאוסים. עצמות וכו' יקרא גרף של ראי. אגוזים לא מאיר שם על המקום הרב אהרון מזוז. אני לא יודע, בן, נכד, אני לא יודע מה הייחוס המשפחתי שלו לרב מאיר, אבל הוא מאיר שם, מביא שם ראיות גם מגמרות וגם ממרן הבית יוסף. אומר כך, אומר שארן הובא בבית יוסף לקמן בשם הרעבד, אומר שמה שעריף התיר לטטות את הרצפה זה בשני שבערב שבת כבר טיטה את הרצפה ולא היה עליו לא קליפי אגוזים, לא קליפי רימונים ולא כל דבר שעשו טלטלו, ורק בשום פירורים הוא רוצה לטלטל. זה הרעבד מסביר את הרעיף. הרן מסיים שם ואומר שהרשב"א, ראיתי בשם הרשב"א, אפילו איך שיש בו דברים האסורים בטלטול, שרי לכבד מידי דאבה הגרף של ראי. על קליפות אגוזים, על קליפות רימונים, מביא רשב"א שאומר שמותר מדין, מדין גרף של ראי. מביא עוד ראיה, בסימן שלנו מרן מביא לגבי, מביא דברי הראש. הראש אומר שהוא שמע שהורה חכם אחד לאדם שרתחה חבית של הצבע שלו והתחיל לגלוש.
ואז הוא אמר לו, תעביר את המיטה לשם, ואז יהיה בשבילך גרף של ראי, ותוכל לאסוף. הצבע כל כך מסריח כמו קי וצועה? יש לו ריח חריף, אני לא אומר שלא. אבל עד כדי כך מסריח, ולכן, מזה, ונראה שהבית יוסף מסכים עם הדברים, הראש מסיים שם ויפה אורה, ונראה שהבית יוסף מסכים עם הדברים, אם זה בבית. לצאת לחצר הוא אמר שלא, אבל בבית הוא אמר שזה נחשב מוקצה גרף של ראי, כך משמע. עכשיו, לפי זה, יש לנו גם את המשנה הברורה והרב חודשני שהביאו ראיות מהגמרה, מהרשב"א, מהמרדכי, הרן שהביא דברי הרשב"א, הראש שאמר שמעתי חכם אחד שהורה שהצבע לא נקרא גרף של ראי. יש לנו כמה וכמה ראשונים שאומרים לנו בהגדרה של גרף של ראי, כל דבר שמפריע לי אפילו שהוא לא מסריח. אבל סבא בהליכות עולם בחלק ג' עמוד ר' י', זה פרשת מקץ, כותב שם שקליפות של אגוזים הוא מביא דברי ערוך השולחן, שזה לא נחשב גרף של ראי. אומר אפילו אם צריכים לבוא אליך אורחים, אל תקרא לזה גרף של ראי, אורחים לא הופכים את המציאות לגרף של ראי. הוא מביא שם את דברי שוט שבט הקהתי, דברי הרב משה שטרנבוך בתשובות והנהגות, ורבבות אפרים, שכותבים בזה שלא ייקרא גרף של ראי כל דבר שמפריע. חכם בן ציון באור לציון כותב, כל דבר שמפריע הופך להיות גרף של ראי. עכשיו, היום בזמננו כמעט והנקודה הזו לא מציאותית. למה? כמו שאמרנו, תמיד יש עוד דברים של היתר לטלטל, תמיד יהיה עוד איזו אופציה לטלטל. אבל גם אם אין לך שום אופציה אחרת, אתה יכול לעשות, במקום להרים בידיים את אותם הגרעינים ולזרוק אותם להשפעה, תיקח עם סכין. תעשה בצורה של שינוי, כך תצא גם ידי חובת סבא. אבל אם תראה מישהו מרים בידיים, אל תיבהל. הוא לא עושה איזה אבון גדול, יש לך הרבה מהפוסקים שמתירים את זה, זה יהיה יותר קל לבוא ולומר שזה לא ייקרא, שזה כן ייקרא גרף של ראי. בהרבה מאוד דברים, הרבה מהפוסקים משתמשים בעניין הזה של החידוש של הרמה, של המשנה ברורה כאן, שזה ייקרא גרף של ראי. יש לנו ראיות לכאן ולכאן. בשוט שבט הקהתים מביא ראיה, הוא מביא הלכה מהלכות פסח. מי שמצא חמץ ביום טוב, כופה עליו כלי. שואל שאלה פשוטה. יש אדם שלא מפריע לו שיש לו בבית חמץ ביום טוב של פסח? אין דבר כזה. למה כופה עליו כלי? כי הוא מוקצה. תגיד, זה גרף של ראי, תזרוק אותו. נכון? כל גרף של ראי הוא מוקצה ואתה מתיר אותו כי הוא גרף של ראי, נכון? אז משם הוא רוצה להוכיח שלא מסתכלים רק על ההפרעה שלי אישית, אלא צריך שבאמת זה יהיה דבר מאוס. אבל כמו שאמרנו, יש הרבה מהפוסקים שסוברים אחרת. גם הרב אוירבך סובר שבהגדרה של גרף של ראי כל דבר שמפריע לי. לפי זה כל אדם לגופו בהגדרה של מה שמפריע לו, אבל זה כבר התרחב הרבה יותר מהגדרה של צועה וקי וכדומה. מפריע לי או לא מפריע לי? מפריע לי או לא? מה אכפת לי למה? בגלל ההלכה, בגלל אורחים, בגלל שזה מאוס, בגלל שאני צריך לערוך שולחן מחדש. מה אכפת לי למה? אם זה כדי לערוך שולחן מחדש, אתה מביא את המשנה ברורה שמותר לפנות, נכון? החמץ לא גרע מזה. זה שאלה יפה, מה ששואל הרב גרוס. אז לכאן ולכאן הבאנו את השיטות של שני הצדדים. ודאי שבלכתחילה תגרד את זה עם הסכין, עם הצד ההפוך. אבל אם תראה מישהו שאוסף את זה, אין שום בעיה. עכשיו יש לנו הלכה נוספת ואני אסיים בזה. אין עושים גרף של ראי לכתחילה. אני לא בא ועושה גרף של ראי לכתחילה, אסור. איך אני אפצח גרעינים? איך אתה אוכל אגוזים? איך אתה אוכל בשר עם, כמו שאמרנו, שהעצם, אני אוכל אותה עד שלא ראויה לכלום. לא, אני אוכל, משם בצלחת משהו אוכל, ולא נגרם מנדה. מה שאתה אומר, מסביר הרב משה לוי ואומר, אין עושים גרף של ראי לכתחילה,
זה שאני בא ועושה פה בכוונה משהו, הרמה של משהו מאוס, מלכלך, זה... אומר, אבל אם זה תוך כדי אכילה, אני עכשיו אוכל ושותה. התוצאה של האכילה ושתייה שלי הפך את זה להיות גרף של ריי, בזה זה לא נחשב, אין עושים גרף של ריי לכתחילה. אם לא נאמר כך, יהיה אסוף, הצח גרעינים. גרעינים עוד פעם, לא גרעינים, גרעינים זה לא האמירה הנכונה, לאכול אגוזים. שאני שם את הקליפות, ואני סומך על זה שזה הופך להיות גרף של ריי, יהיה אסוף. האגוז השלם הזה, אם רק הוא נמצא, בסדר. אבל ברגע שהוא עם כל הקליפות, הבאנו דברי ספר נתיבי חיים, שלא מספיק פת קטנה, צריך חתיכה מכובדת. האגוז הזה לא שווה כלום ברגע שאני שם אותו סתם. אם אני אשים חבילה, כמה? בסדר, אבל אחד, אחד לא יעזור בזה. מה הבטטת שאנחנו עושים לפעמים גרעים או משהו? למדנו מקודם, לא צריך.